היי אוש, אז אני פה בחירה של חברה שלי עושה, ותראו, יש פה את הדבר השווה הזה, יש פה את הדבר השווה הזה כמו שאמרתי, שזה כאילו, שמים בזה תמונות. יש פה את התמנון הזה, ועוד מלא דברים, אז כדאי לכם לבוא לאבנה. זה עכשיו. סקאי לילדים קטנים. את התמנון הזה שהוא. תביאו גם את האחים שלכם. תביאו את האחים, כי יש פה מלא דברים לאחים, וזה מאוד טרנדי כזה. ויש עוד מלא דברים, אז כדאי לכם לבוא. ויש פה דברים שעולים עד 35 שקל גג. כן, וזה ממש זול וכדאי לכם. כי נגיד זה יכול לעלות הרבה יותר, זה יכול לעלות מיליון ביותר, אז כדאי לכם ממש לבוא, ודוני מחכה לכם. ביי אוש.